מה את אומרת? שצריך לבדוק. עכשיו בוא נבדוק. מה נבדוק? רגע, אז מה הוא אמר? רגע, אני אבל רוצה שנחדד את זה. כשאתה אומר שאתה מרגיש רע, מכך שאתה מפחד שיקרה משהו נגד רצונך. נכון. אני רוצה שנחדד שתבין את זה. זה בשביל ההבנה, שתבין את זה. כרגע יש משהו. תבין שזה לא השליטה, אלא שאתה פוחד שזה יקרה משהו נגד רצונך. לא, בסדר, אני רוצה אבל לחדד את זה גם כן, שנייה. כרגע יש משהו שנגד רצונך במציאות? כרגע, בשנייה הזאת. עכשיו, פה, יש פה משהו נגד רצונך. זאת אומרת, אני לא רוצה את זה. לא, אבל ההרגשה היא שאתה לא רוצה שיקרה משהו נגד רצונך. אבל יש כרגע משהו שקורה נגד רצונך? כרגע יש משהו ש... עכשיו, בשנייה הזאת, פה, עכשיו יש משהו נגד רצונך? עכשיו, בשעה שבע וזה, יש משהו... יפה, עכשיו... חוץ מהרגשה עצמה, שהיא חוויה. כן, אבל לא, עכשיו, לא, אני רוצה לבדוק למה יש את החוויה הזאת בכלל. אתה אומר שאתה לא רוצה שיקרה משהו נגד רצונך, נכון? לא. יפה, עכשיו, כרגע, האם כרגע יש משהו שהוא נגד רצונך? כרגע, בדקה 27. ההרגשה הרעה שלו היא נגד כן, רצונך. כן, לא, אבל אני מנסה להבין למה יש את ההרגשה. בסדר. כן, למה יש את ההרגשה? אם אין שום דבר, אני רוצה, תראה, התשובה גם ברורה, אבל אם אין שום דבר נגד רצונך, עכשיו, למה אתה לא רוצה שיהיה משהו? כאילו, למה יש לך הרגשה רע שלא יהיה משהו, שלא יהיה משהו נגד רצונך? אני רוצה שאתה תבין, אני רוצה שאתה תבין מה כרגע אתה לא רוצה, ש... מה כרגע במציאות קיים שאתה לא רוצה אותו. לגלות? לא. לא. מה כרגע קיים, מה אותו מה? תסתכל, אתה עכשיו יושב, נגיד, תחושת ביוס כזאת. נכון. עכשיו, למה? אתה אומר, אני לא רוצה שיהיה משהו נגד רצוני. נכון. עכשיו, אני בך, יש כרגע משהו נגד רצונך? אתה אומר לי, לא. כרגע משהו בזה? לא. לא. עכשיו, אז אם כרגע שום דבר הוא לא נגד רצונך, אז ממה אתה חושש? מה הבעיה? אני חושב שכדאי בכל זאת. החשש נראה לי כלפי העתיד או משהו. לא, אבל מה אני רוצה שאתה תבין, מה כרגע יש במציאות שאתה לא רוצה אותו כרגע? אין איזה משהו ספציפי. לא, אתה תקשיב, תתרכז. אם כרגע אתה מרגיש רע, קצת, זאת אומרת שיש כרגע משהו שאתה לא רוצה אותו שקיים כרגע. זה מחשבות משהו. ברור, תקשיב, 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 אתה קיים עכשיו. נכון. עכשיו, כרגע אתה לא מרגיש טוב. זאת אומרת שכרגע אתה לא רוצה משהו. נכון. עכשיו, מה יש כרגע שאתה לא רוצה אותו? שאתה אומר, אני לא רוצה להרגיש רע. אני רוצה שתבין מה, מאיפה נובע, אני שואל, תראה, אתה לא רוצה את התחושה שלא רוצה שתרגיש רע בעתיד, בסדר? אבל אני שואל מאיפה התחושה הזאת נובעת, שאתה אומר, אני לא רוצה להרגיש רע. אוקיי. Okay. בעצם, עם מה אתה נלחם? יש כרגע משהו, כרגע, יש פה, בטיימליין שלנו, ברצף okay. האירועים, יש כרגע משהו שאתה אומר, אני לא רוצה אותו. נכון. שהוא כרגע גם שאתה לא רוצה אותו. נכון. לא התחושה שלך. לא להרגיש רע. כאילו, התחושה לא להרגיש רע נובעת מכך, שיש כרגע משהו שאתה לא רוצה אותו. תבין אותי? כשאתה אומר, כן, אני כן, לא רוצה כן. להרגיש רע, זה נובע מכך שכרגע יש משהו שאתה חושב שהוא רע. כן. אוקיי. כרגע אני מרגיש שיש משהו שהוא לא כיף, כי רצוני. אוקיי, מה זאת אומרת? אם כרגע הייתי מרגיש שיש משהו שהוא... כפי רצוני, אז נותן לי בעיה עם העניין. ברור, אבל מה כרגע במציאות? מה הדבר שכרגע קיים במציאות? תראה, בוא נתקדם. אתה אומר שאתה מפחד שיקרה לך משהו נגד רצונך? כן. תן דוגמה לדוגמה, אתה מפחד ש... לא יודע, נניח למות, שיהיה לי מחלה, שאני אסבול. שיהיה לך נגיד מחלת סרטן, נגיד, כן. דוגמה, עכשיו. עכשיו בוא שים לב, כשאתה אומר שאתה לא רוצה שתהיה לך מחלת סרטן, ועכשיו יש לך עכשיו מחלת סרטן? לא יודע. לא, עכשיו, אתה יודע שיש לך? לא. לא, אתה יודע שיש לך? אתה לא ידוע לך, אתה יודע שאין לך. כרגע לא ידוע לך, אין לך את הידיעה הזאת. אין לי, אין לי. אוקיי, אז למה כרגע, מה אכפת לך מה יהיה מחר? שאלה? לא, אז אני אעשה את התשובה, אני רוצה שתבין את התשובה. מה אכפת לי שמה יהיה מחר? כן, עכשיו אין לך בעיה, מה אכפת לך מה יהיה מחר? מה זה לך מה יהיה מחר? כרגע למה זה אכפת לך? יש משהו כרגע
שזה מה שמפריע. יש כרגע במציאות איזה דבר, או שכרגע אתה לא רוצה אותו? לא, כי אם הוא לא היה קיים כרגע, אז לא היית חושב על זה שמחר אולי תהיה חולה סרטן. לא, זה הקיום שלי, משרד... לא, אבל בקיום אין שום בעיה. בואי תגידי את מה שאת חושבת, את תגידי מה שאת חושבת, ואז אני אוסיף. אני חושבת שזה עצם העובדה שיש אפשרות, יש אין סוף אפשרויות. אחת האפשרויות זה שתגלה מחר שאתה חולה, ואתה לא רוצה כרגע את האפשרות הזאת בכלל, אבל אין לך מוצא ממנה לדעתי. רגע, שנייה, אנחנו לא קופצים קדימה. בסדר. היא אומרת כזה דבר, היא אומרת שהמציאות מצד הפוטנציאל שלה, יש אין סוף אפשרויות כל הזמן. נכון. וכרגע יש אין סוף אפשרויות. האפשרויות קיימות כרגע. כאילו כרגע יש פה כיסא, אבל כרגע יש אין סוף אפשרויות למה יהיה פה. עכשיו אתה אומר, אני רוצה את המצב הבריאותי שלי כרגע, אבל אני לא רוצה את האפשרויות של המצב הבריאותי שלי כרגע. נכון. אתה כאילו רע לך בגלל שיש אפשרות, כרגע יש פוטנציאל, אתה לא רוצה את הפוטנציאל. נכון. אתה אומר, אם הייתי יכול ללכת לפוטנציאל, למחוק משם את האופציה שיהיה סרטן. בוא נראה רק את האופציה. אבל למה אי אפשר למחוק את האופציה? כי? למה אי אפשר למחוק אופציה? כי קיימת. כי זה אופציה. כי אם תמחק את האופציה, אז זה די לי שאופציה שהאופציה תחזור. נגיד, לדוגמה, אתה מבין? אוקיי. עכשיו שים לב, עכשיו שים לב. אם אתה חושב... אבל האופציה היא אפשרית. כן, האופציה היא אפשרית. כי אתה עוד פעם הופך את האפשרי למחויב. בוא נסתכל עוד פעם למה הוא עוד פעם הופך את האפשרי למחויב. זה שיש לך סרטן. מה אמרנו? מצד האופציות, יש אופציה שיש לך, יש אופציה שאין לך. נכון. יש אופציה שיהיה לך, יש אופציה שלא יהיה לך. נכון. אבל מצד הבפועל, יש לך, אין לך, נכון? אין לך. עכשיו, כרגע אתה לא יודע שיש לך. נכון. עכשיו, אתה הופך את האפשרי למחויב. מה זאת אומרת? זה שאין לך, זה אפשרי. נכון. אבל אתה אומר, לא, אני רוצה שמחויב שלא יהיה לי. נכון. אתה כאילו אומר, לא, מה זאת אומרת שרק אפשרות שלא יהיה לי? נכון. אני לא רוצה שיהיה לי, נכון. לא מוכן לקבל את זה שזה רק אופציה. נכון. מה את מבינה? סביר לי, מה את חושבת? שהוא לא מוכן לקבל את... לא, אני אומר על הקטע של המחויב והאפשרי. אם אתה היית עומד לפני כל האופציות, אתה נמצא עכשיו באחד, לפני שיש אופציות. לפני שיש אופציות. לא באופציות, לפני האופציות. באחד, לפני שיש אופציות. אוקיי. Okay. ועכשיו מביאים לך לאכול, אומרים לך, אתה שואל מה יש בתפריט, אומרים לך, הנה כל האופציות. אוקיי. Okay. יש לך עדפה? לא. מה אכפת לך? אין לך עדפה. אתה עוד באחד, אתה עוד לפני האופציות. נכון. אבל אתה עכשיו נמצא אחרי, זה נקרא לפני הבריאה, לפני האופציות. נכון. עכשיו אתה נמצא אחרי הבריאה. Okay. לא רק שיש אופציות, האופציות לפניך, כי לאופציות כבר נמצאות מאחוריך, זאת אומרת, הם היו לפניך, אם עכשיו אתה נמצא אחרי האופציות, נכון. אתה כבר יצאת מכוח אל הפועל, שאתה נמצא פה ולא שם. נכון. עכשיו, אבל אתה, מה שקורה איתך עכשיו, שאתה מסתכל על האופציות אחורה, אוקיי. אתה אומר, לא, אני לא רוצה את האופציות, אני רוצה רק את האופציה הזאת. נכון. עכשיו, מי מסתכל? התודעה שלך, זאת אומרת, התודעה שלך, היא יכולה להסתכל על הדברים מהאחד, היא יכולה להסתכל על דברים מהאופציות, היא יכולה להסתכל על דברים מאחורי האופציות, מהבפועל. תבין עכשיו, אבל אם אתה, יש לך אופציה כלשהי שבוטעה, שיצאה מכוח אל הפועל, כגון האופציה שתהיה בריא, זו אופציה שמומשה, אתה בריא, והתודעה שלך מסתכלת על זה מנקודת מבט של אחרי האופציה, אחרי הבריאה, אחרי הביטוי, אז אתה, עכשיו, אז אם אתה רוצה את זה, אתה אומר, לא, אני רוצה את זה, זה העולם שלי, זה אני, זה, הנה, זה אני, כי לפני שנהיית זה אתה, לא היה מי אתה בכלל, באופציות היכולת להיות אין סוף, ועוד לפני כן בכלל היה אחד, בסדר? אתה אומר, לא, אבל זה אני, זה החיים שלי, זה האופציה שאני רוצה. נכון. אתה מבין? אז אתה בעצם מצמצם את עצמך. נכון. אם אתה מצמצם את עצמך, במי אתה נאבק? בשאר האופציות. כי אם קיימות, מה אתה עושה? גם קיימות. יש עולם. עכשיו, אופציות תמיד, עכשיו, האופציות, הפוטנציאל תמיד יהיה קיים. הדבר היחיד שאין פוטנציאל להעלים אותו, זה את הפוטנציאל. כי פוטנציאל תמיד יש, כי זה אופציה. נכון. למה מה שאני אומר עכשיו זה לא מדויק? כי מצד האחדות גם אין פוטנציאל. נכון, בסדר. לא, אני בודק. מצד הנפרדות שלנו, תמיד יהיה פוטנציאל של אחרת. אם יש פה כיסא, תמיד יהיה פוטנציאל שיהיה משהו אחר. נכון. כאילו,
כי אם לא היה פוטנציאל של משהו אחר, אז לא יכולת לדעת שיש פה כיסא. לא היה שום, לא היה שום משמעות לכיסא. אבל יש פה כיסא, פירושו אין פה פיל. אבל אם לא היה אופציה שיהיה משהו אחר, לא היה פה כיסא. לא יכול להיות פה כיסא. זאת אומרת, אם אתה בנפרדות... האופציה היא החיות שלו. אה? האופציה הניגודית היא החיות שלו. כן. עכשיו, זאת אומרת שאם לא הייתה אופציה שיהיה אחרת, לא היה יכול להיות הדבר עצמו. נכון? עכשיו, זה בטוח, יש רק אופציה אחת, שלא יהיה לא את הדבר ולא את ההיפוך שלו. אם אתה לא רוצה שיהיה מחלת סרטן, צריך גם לבטל את האופציה להיות בריא. נכון. עכשיו, מה זה אומר בעצם? שאתה כרגע נמצא בתוך נפרדות, אם אתה בריא ויש לזה משמעות עבורך, זה אומר שקיימת אופציה שתהיה חולה. נכון. אחרת לא יכולת לחוות שאתה בריא. נכון. יפה, ואם לא היית חווה שאתה בריא ולא שאתה חולה, והיינו מורידים את כל הזה, בסוף היינו מגיעים לשום דבר, לאחד. נכון. עכשיו, כל זמן שאתה בתוך נפרדות, תמיד יהיה אופציה שונה ממה שיש לך. תמיד, חייב להיות. נכון. כי תמיד יש עוד אופציה. היא קיימת, לא יעזור. לא, כן, אני לא יעזור. בן אדם אומר, למה אני מפחד, למה אני מפחד? כי הפחד שלך מוצדק, כי באמת יש אופציה. אולי פתאום יקרה. מה זה יודע? אולי יקרה. יפה. עכשיו, זה חוקי המשחק. עכשיו, יש לך רק אופציה אחת. עכשיו, את מה אתה לא רוצה? את האופציה אתה לא רוצה. אתה אומר, אני לא רוצה שתהיה אופציה שאני ארגיש רע. נכון. אבל כדי שלא תהיה אופציה שתרגיש רע, אנחנו צריכים שגם לא תהיה אופציה שתרגיש טוב. נכון. כי אם נמחק את כל האופציות של הרע, אז אתה לא תוכל להרגיש טוב. כשאתה אומר, אני מרגיש טוב, אתה בעצם אומר, אני לא מרגיש רע. נכון. אבל אם לא היו אופציות שתרגיש רע, איך אתה יודע שאתה מרגיש טוב? נכון. אם אפילו כאופציה זה לא היה, אבל מה העסקה? זה העסקת חבילה. שאם אתה רוצה לדעת שאתה מרגיש טוב, אז אתה חייב לדעת שאתה יכול להרגיש רע. אתה מבין? עכשיו, יש רק דיל אחד, רק דרך אחת להתחמק מזה. אם אתה בורח למקום, שאין בו טוב ורע. אבל אז אתה גם לא יודע שאתה מרגיש טוב. אוקיי. מה הבנת? וזה גם לא חסר לך בעיקרון, כי אתה לא מרגיש רע. יש את האופציות, כל עוד יש את האופציות, אנחנו מדברים על הקטע של הנפרד, אז כל עוד יש את האופציות, אם אתה רוצה משהו מסוים, אז יש לך גם את האופציות. אתה לא יכול, זה בא עסקת חבילה. אם יש לך, אתה רוצה להיות X, אז יש לך את שאר כל ההפוך של ה-X ביחד בחבילה. אין מה לעשות. אלא אם כן, אתה מוכן לוותר על כל האופציות ולהיכלל בחבילות. עכשיו, אתה באמת מוכן לוותר? שאלה. המלחמה. ראית? זאת התשובה. זאת בדיוק התשובה. זה כמו שאומרים לך, אנחנו נמחק לך את כל ההישגים, וגם נמחק לך את כל הכישלונות. אתה אומר, לא, מה, נמחק לי את כל ההישגים, את כל הזה? לא, אל תתחכם, אל תתחכם, אתה יודע למה אני מתכוון. כן, אני אומר, אם לא היית מפחד שימחקו לך הישגים, אז היית עכשיו חושב על זה שהכל אחד, ולא לך שום דבר. נכון, זה גם שאתה כמו שם. אתה אומר, לא, אבל אם אני חושב שהכל אחד, אז מה עם החיים שלי? לא, אבל שקלתי על ההישגים הזה, אולי, אבל תכלס, באמת, כאילו, יש את ה... מבחינתי, היכולת לדעת ללכת זה גם הישג. אבל היכולת לדעת ללכת זה גם הישג. אתה מוכן לוותר על כל היכולות, שאתה לא תדע ללכת, לא תראה, לא תזהה, צורים, שום דבר. בתמורה נמחק לך גם את כל היום שאתה מפחד מהם את הכל. מה אתה אומר? את מבינה את הנקודה? מה את מבינה? רגע שנייה, מה את מבינה? אני מבינה שכל עוד יש את הקיום כנפרד, כל אישות, כל בן אדם, אז יש את כל האופציות שבעולם שיקרה דבר כזה או אחר, ואת כל הפחדים שאני פוחדת מהם, יש את האפשרות שזה יקרה, וכאילו אין מה לעשות, אין לאן להתחמק מזה. זה עולם של טוב ורע, ואם טוב לי, אז תמיד יש את החשש שיהיה את הצד השני הרע, ולהפך. ובעולם, בצורה הזאת, זה אחיזה בדברים. ויש את האפשרות ללכת לפני כל האפשרויות, לפני הנפרדות, בהבנה. ואם אני אגיע לשם, אז לא יהיה לי לא טוב ולא רע. גם תגיע לשם, את חווה את זה כפי כמה שאת שם, כפי כמה שאת מסתכלת על זה. אני כבר נמצאת שם, בהבנה, זה רק יכול להיות... תמיד בעוצמה, רק בעוצמה. בעוצמה, כן. אז אני כבר לא נאחזת במשהו שהוא טוב, ואז אני לא פוחדת מהרע. יש השתוות, מה שנקרא, וזה פשוט חוויה אחרת, זה לא... עכשיו, כשאני אמרתי לו על ההישגים, אמרתי לו שלוותר על ההישגים זה אפילו... למה בן אדם מפחד לחשוב שזה אחד? כולדים מפחד, אז אני לא יודע ללכת, אני לא יודע לזהות דברים, אני לא יודע פה, לא יודע שם, נכון? כן. זאת אומרת שאפילו היכולת שלך לדעת ללכת, גם זה סוג של הישג. נכון. זה שאתה יודע לזהות, להגיד זה שולחן, זה קיר, זה גם סוג של הישג.
כן, ובטח ובטח להישגים שבן אדם... לא, אבל אני אומר, להיות מוכן לוותר על כל ההישגים, זה גם אומר להיות מוכן לוותר גם על היכולת הזיהוי שלך, שאתה יודע להבדיל בינך לבין מישהו אחר. כל ההישגים. אבל אם תוותר על כל ההישגים, גם עשו לך את מחיקת כל הבעיות. אם אתה מוותר על השכל לגמרי, גם אין לך שום... לא יכול לוותר על השכל לגמרי. השאלה אם אתה רוצה. השאלה שאני לא יכול לענות עליה באופן, אני לא יודע. באופן יחסי, אתה עובר תהליך של לוותר על השכל. כי ככל שאתה משתמש יותר בשכל, ככה אתה בעצם מתקרב למקום שבו אתה מוותר על השכל. בפועל אתה מוותר עליו. מה שאומר שאתה תמיד מוותר עליו איכשהו. אם אתה רוצה לוותר על השכל, תשתמש בו עד הסוף. מה זה הסוף? עד כמה שאתה יכול, אל תגיד דברים לא, שהם לא נראים לך נכונים. אם היית בן אדם יותר ממוקד, אז נגיד בהתחלה שהיית אומר לך למה אתה לא מרגיש טוב, לא היית אומר לי כי אני לא שולט. נבין? היית אומר כי יש רגשות שאני לא רוצה. ולא היית אומר כי יש רגשות שאני לא רוצה, היית אומר כי אני לא רוצה את, את זה שיש כרגע פוטנציאל. רק עניין של שכל, רק עניין של הבנה. אוקיי. עכשיו, ככל שאתה מבין את זה יותר, אז אתה גם חווה את זה יותר. אז מה בעצם כאילו... אני אבין את מה שאמרת. מה... אוקיי. אני אבין מה שאמרת, אבל כאילו איך זה הולך עד הסוף הלכות. אוקיי, אז אני מבין שיש איזה משהו מסצורה מסיימת שאני... מה לעשות, עם הצורה הזאת יש את, אינסוף אופציות של צורה אחרת ו... יש רק אופציה אחת למחוק את זה, תראה אם היית מבין מה שדיברנו אתמול, אם היית מבין שמחויב המציאות שתרגיש רע האם היית יכול להרגיש רע? היית מרגיש שזה מחויב, כל כך מחויב למה אתה לא יכול להרגיש רע? אין דבר כל דבר כזה כל כך מחויב או שזה לא מחויב איזה מחויב, כאילו אם מחויב המצוא שתרגיש רע, אתה לא יכול להרגיש רע, למה? כי אז אתה לא יכול לחשוב על זה שיהיה לך טוב כן נכון? אם בן אדם בטוח שיהיה לו רע זאת אומרת שאתה לא יכול לחשוב על האופציה שיהיה לך טוב אז אתה לא יכול לרצות את ההיפוך, אז אתה לא יכול להרגיש רע נכון? יש פה בקטע של הזמן יש פה בקטע של הזמן כאילו, את זה שאתה חושב, ההרגשה היא, כאילו, יש לך כל הזמן דגימות, יש לך דגימה מול איזה משהו, לא יודע איפה הוא, של טוב זה רע. אתה מבין כמה, כאילו, כל הזמן מתגימה. השוואה למשהו. כן, רגע. אם לא הייתה לי את ההשוואה, סבבה. לא, זה לא על הקטע של ההשוואה. גם אם הייתה לך השוואה, אבל היית רואה את הכל רע. לא דווקא, אין לי בעיה שאתה עושה השוואה. אבל אם היית רואה את הכל רע, אם היית מבין שמחויב, לא, יכול להשוות בין דברים, אבל יודע שזה תמיד יהיה לו רע. אוקיי. אם היית מבין שמחויב שיהיה לך רע, אז לא היית יכול לרצות שיהיה לך טוב, ואז לא היה לך רע. עכשיו תסתכל, אני טוען שמחויב שיהיה לך רע. כאילו, אם טוב לך, אז מחויב שיהיה לך רע, כי תמיד יש את האופציה הפוכה. נכון. עכשיו, אז למה זה לא משחרר אותך? כי זה לא באמת מחויב שיהיה לך רע, כי אתה יכול לברוח לאחד ושם לא יהיה לך לא טוב ולא רע. אתה מבין? מהצד שיש טוב, מחויב שיהיה לך רע. אבל יש אופציה שלא יהיה לא טוב ולא רע. לא, אבל למה מחויב שלי רע? אם טוב לך כרגע, אז למה מחויב שלך רע? מחויב שתהיה אופציה. קודם כל, אתה לא יכול להרגיש טוב בלי שיהיה לך טיפה רע. אתה לא מבין את זה? נכון. אין אפשרות. אם אתה לא יודע מה זה רע, איך אתה יודע מה זה טוב? נכון. עכשיו, אלא מה, תסתכל. מחויב שאם אתה קיים, אז זה אומר שאתה חווה חיסרון. זה נכון? נכון. יפה, זאת אומרת שמחויב שתרגיש רע. עכשיו, למה כשאני אומר לך שמחויב שתרגיש רע, ואתה אפילו אומר לי נכון, למה זה לא משחרר אותך מתחושת הרע? כי זה לא באמת מחויב שתרגיש רע. כי אתה יכול להסתכל על הדברים בפרספקטיבה שהכל אחד. מבין? מהצד שזה אחד, אז אין טוב ורע. ומהצד שזה נפרד, מחויב שיהיה לך רע. נכון. זה מה שדיברנו אתמול, אמרנו ש... בן אדם נגיד רע לא ממש לא. עכשיו אם הוא היה בטוח שמחויב שיהיה לו רע, מהדבר הזה הוא לא היה רוצה את ההיפוך, הוא עד כדי כך שהוא כל כך מחויב, שהוא לא יכול לחשוב על האופציה שיהיה לו טוב, אז לא היה לו רע. או שזה לא מחויב, ואז אנחנו מפרקים את המוקש. עכשיו, מה אני בא להגיד? בן אדם אומר רע לי, ממש הוא מסוים, אני לא רוצה להיות חולה.
דרך אגב, כשאתה אומר אתה לא רוצה להיות חולה סרטן, אתה בעצם אומר שאתה לא רוצה את המצב הבריאותי שלך כרגע. כי המצב הבריאותי שלך כרגע כולל בתוכו את האופציה להיות חולה סרטן. נכון. כשאתה אומר, אני לא רוצה חולה סרטן, אתה בעצם אומר, אני לא רוצה את זה שה-DNA שלי כרגע, יש לו, יש לו פוטנציאל של... לא, לא, בוא נדבר על הסרטן. לא, אבל תכלס זה, זה כאילו... כי אם כל עוד אני קיים, יש את כל האפשרויות, מה לעשות? נכון, כרגע מתמקדים במה שאנחנו חוששים. כן, עכשיו, על מה אני בא להגיד? אני בא להגיד שאתה צריך להבין דבר כזה. מהצד שאתה קיים, יש אני, יש לא אני, אני חגיש חיסרון. זהו, סגור, סופי, אין פטנט, אין דרך לברוח מזה, אין, תעלה, תראה, אין. אתה קיים, יש משהו שזה לא אתה. אתה רוצה את זה, זאת אומרת שאתה לא רוצה את ההיפוך. אין, כאילו אין מה לעשות. זהו, סגור, סופי. אז למה בכל זאת אתה עדיין רוצה להשתחרר מזה? כי יש מה לעשות. אתה יכול ללכת למקום שבו אתה לא קיים גם כן. וזהו, עכשיו תבחר. אתה רוצה ללכת למקום שאתה לא קיים, או רוצה להישאר פה עם הטוב והרע. זהו, אין, זה החוקיות. עכשיו, בפועל, אתה גם פה וגם פה, במינונים שונים. מה את אומרת? אני אומרת שזה בחירה של כל בן אדם. כאילו מי שלא מודע לבחירה הזאת לחזור לאחדות או להבין אותה. האם השאלה אם אני... לא, אז אתה מודע בתת מודע שלך. הוא לא מודע עם בתת מודע כי כולם באו משם או נמצאים שם כל הזמן. אבל אם אתה חי בחיים של טוב ורע ואין לך שום מודעות שאפשר אחרת, אז אתה סובל. עכשיו, יכול להיות שיש מישהו שכן יהיה מודע לאפשרות הזאת לחוות את השוויון, להשתבות ולהגיד, לא, טוב לי ככה, כי טוב לי לחשוש שיהיה רע, אבל זה בסדר, אבל מי שלא מתאים לו, וסובל מספיק, ואומרים לו שיש לו אופציה... או שלא רוצה לסבול כרגע, גם לא סובל מספיק. כן. אז בוחר לבדוק מה... אני לדוגמה יכול להפוך, אני יכול להגיד לך שאתה בן אדם שיודע ליהנות מהחיים יותר ממני. אתה בן אדם יותר רוחני ממני. למה? כי אתה יודע יותר טוב ליהנות מהרע. הוא נמאס עליך אחרי הרבה יותר זמן. אני בן אדם מאוד לא רוחני. אני היה לי רע, נמאס עליהם בגיל מאוד מוקדם. אתה בן אדם מאוד רוחני, אתה אומר, אין בעיה, בוא נמשיך עוד לספול, זה לטובה, זה טוב. אתה אומר, כאילו... כן, אבל בהיפוך, תמיד, כאילו, אתה בן אדם יותר צדיק. אני בן אדם רשע. אמרתי, עזוב, לא מוכן את הרע הזה, לא רוצה. עכשיו עברתי לאחד. אתה אומר, לא, מה זאת אומרת? אנחנו יכולים להמשיך, אנחנו לא מראים בשום מקום רע, זה טוב בכלל. אתה מושך, אתה מושך. עד שאימא יצחה, תגיד, עד כאן. שאימא יצחה, תגיד, לא רוצה את העסקת חבילה הזאת. בסדר. אז תעשה ניתוק, שכמו נגיד להתנתק, עכשיו אני חושב, זה השכל שמלובש, שאתה מנסה להתנתק מאיזה חברה. אז מה, בגלל, אתה בטוח שאתה רוצה להתנתק, ואנחנו ניתן לך הטבה, ושימור לקוחות, ולא ניתן לך להתנתק, ואתה תבטל, ואנחנו נמשיך לחייב אותך. ואז מבטיחים לך שהם יחקו, ופתאום אתה בטל שלא. ועוד מאמים עליך שאם תתנתק, יתנו אותך לכנסות הציעה, כל הסיפור, כל הסיפור. איך אני אמור להגיע לזה? זה אותו סיפור בדיוק. כן, יפה. אבל מה שיפה בסיפור, זה שבמקרה אתה המנכ״ל של החברה. שרק שכחת סתם מנכ״ל. כן, אתה ברוב שהם עשו עליך את זה, אתה אומר, רגע, אולי הם כאילו הוציאו אותך מהריכוז. אולי לא מנכ״ל. כן, איבדת ריכוז. ברוב זה שיגור. אני מרגיש אני איבדת ריכוז. עכשיו, מה הבשורה הטובה לטענתי? הבשורה הטובה היא שאתה לא באמת אמור לעשות משהו באופן אקטיבי. זאת אומרת, זה לא איך עכשיו אני עושה משהו. ההבנות האלה, ההבנה הזאת מסדרת לך בראש, כאילו מפקסת אותך. שכשאתה אומר אני רוצה, אתה מבין שאתה יוצר לעצמך רע. שכשאתה אומר, כל פעם שאתה בא הביתה, אתה אומר איזה כיף שבאתי הביתה, אתה יודע שאתה מכניס לעצמך פחד שלא יקרו לך את הבית. כאילו זה החוקיות, אתה פשוט מבין את החוקים. פשוט רוצות להסיק ליהנות, לגמרי רוצה. לא, אני לא אמרתי את זה, לא, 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 אני לא אמרתי תרצה ככה או ככה. אמרתי, אם אתה מבין, אז זה את כל הרגשות הזה, זה מכניס לך לפרספקטיבה אחרת. אתה נהנה, אבל ממקום חדש, לא ממקום של ההפרדה של הטוב והרע. אני לא הייתי מגדיר את הנהנה, לא אוהב להגדיר. אני תמיד לא אוהב להגדיר. אוקיי. כי אם אנחנו עוד פעם על הנהנה, אז עוד פעם יש לך גם את הסובל. כן. תאר לעצמך, בן אדם הולך לפיצריה הסובל כדי ליהנות.
אתה שואל מישהו שסובל, אמור לה, אתה נהנה? יש כאלה שסובלים ונהנים, אז הם לא סובלים בעצם. שאתה מהיבט מסוים נהנה, מהיבט מסוים סובל. טוב, מה הבנו? בוא נתחיל מההתחלה. מההתחלה נתחיל. הרגשה רעה, אתה בעצם לא רוצה אותה. אם הייתי רוצה אותה, לא את הבית. עכשיו, העניין הוא שאתה לא רוצה, דיברנו על הקטע הזה של הפוטנציאל, שיש איזו סיטואציה מסוימת. הפחד נובע בעצם מהפוטנציאל, אתה חושש. יכול להיות שיש פחד כרגע, אבל כרגע אין ממש פחד. הפחד הוא יותר מהפוטנציאל של הדבר. הרע תמיד קם כפוטנציאל. הפוטנציאל הזה לא מוצא חן בעיניי, אני מתנגד לו. זה אחד המקורות.